על מלאכת בית השם. כמה שאנחנו משקיעים ונותנים את הלב, את הנשמה למען מקדוש מעט, ככה אשרוס השכינה שיהיה במקום הזה. זה לא בית כנסת, זה בית. הקול של הילדים שלנו יהיה מקום שירצו לבוא, שהעין שלהם תימשך, שיתחברו לבייס המדרש. הכל ניתן. פונים לכל אחד בעברום הפנימי שלו, בלי חשבונוס. צריך לעשות בלי חשבונוס. ויאמר אברום ויאמר הנני. ומה אנחנו נענה לילדים שלנו שיבואו וישאלו אותנו, תגיד לי, למה הבית מדרש כן יכול להיות ככה והבית לא יכול להיות ככה? התכנסנו כאן היום להכריז ולהחליט שאנחנו לא רוצים שיהיה מצב יישאר ככה, רוצים להשלים על המוגמר. אנחנו לא משלימים עם המצב, אנחנו נשלים את המצב. למדנו מרב חנין בן דויסו שאם לא עושים כלום אז הכל נשאר, לא נעשה שום דבר מאליו. אבל כשאדם עושה מה שהוא כן יכול לעשות, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו להצליח, להגיע לשלימות של המלוכה. מי שאומר אני לא יכול, לא שייך לתוירו ותפילו. כולנו יכולים. ויושב קיים נמנע ודוסו